כן, הנה שם. כבוד הרב, אני רציתי לדעת מה כבוד הרב אומר ליהודים אמיתיים, מאמינים, שרוצים להביא את הגאולה. מה עושים עם אנשים שמתלבשים כמו יהודים, נראים כמו יהודים, אומרים שהם יהודים אמיתיים, שבאמת הם כמו המחבלים מאש"ף, שמתלבשים כמו יהודים והולכים והורגים ישראלים? מה עושים עם אנשים כאלו שהם עומדים עם אנשי אש"ף ומאחלים שיהודים ישראלים ויהודים אמריקאים יהרגו ביד ערבים? מה עושים עם אנשים כאלו שלא, באמת לא יהודים? מה עושים? איך ליהודים... שמעתי. ובכן, לצערי הרב, יש קומץ קטן של יהודים כאלה שמרוב שנאתם למדינת ישראל, ואם זה בצדק לשיטתם, מסכנים את חייהם של יהודים אחרים, וזה איסור תורה גמור, לא תעמוד על דם רעיך. ואם נותנים לגיטימציה ביד האויב להרוג יהודים, אז זה דין רוידף, רחמנא ליצלן, אחרי דמם של יהודים חפים מפשע. עכשיו, אין לנו דיני נפשות בדור הזה, ואנחנו לא יכולים להוציא להורג אנשים שחוטאים. אנחנו צריכים להבין, יש אנשים חילונים, יש דתיים, יש חרדים, ויש גם משיגנר. מה נעשה? תודה רבה. תן לו. חופש הביטוי. כבוד הרב, אני מהיהודים שהנחתי אצל ערבים. אנחנו הולכים אצלהם. תנו לו לדבר, מותר לשמוע פעם אחת מה הם אומרים. אנחנו הולכים לערבים להגיד להם שאנחנו, אין לנו עסק במלחמה איתם. הציונות, הם התחילו את המלחמה עם ערבים, והם מביאים את כל הצרות לעם ישראל בגלל ציונות. בדרך התורה, תנו לו לדבר עד הסוף, בבקשה. ללכת לגויים. עבדך יעקב, אדון עשו, וזה הצלה. הציונות אומרת, ללחום, וככה, לא השם שומר אותנו, אנחנו לבד שומרים אותנו. אז הדרך של התורה, ללכת לגויים, להגיד להם שאנחנו עבדים שלכם, וככה יצילו את עם ישראל, ואם כל היהודים יעשו ככה, ללכת לערבים, להגיד להם, ירימו דגל פלסטיני, ונגיד להשנה, שאין לנו... תנו לו לדבר, פעם אחת תשמעו את המקור, שאין לנו מלחמה עם הגויים. הבנתי, אני מכיר את השיטה, אני אסביר. וזה יציל את עם ישראל. שמעתי. וזה הצלה. ההפך, זה הם הרוצים. שמעתי, אני מסביר. קודם כל, אנחנו יודעים בדיוק מה הציונות רצתה, מה היא זממה לעשות ליהודים בעצמם, עוד בלי הערבים. אנחנו יודעים גם שהמלחמות זה ההתגרות שלנו באומות העולם. אנחנו לא חושבים שצריך להתגרות באומות העולם, נקודה. אבל יש מרחק ענק בין זה לתת לגיטימציה לערבים להרוג יהודים בגלל שהציונים לא צודקים במה שהם עושים במדינה. זה רחוק מזה, רחוק. דבר נוסף, אתה רק משמש במה בשביל האיראנים, בשביל הסורים, בשביל הפלסטינאים, ואני לא בטוח אם לא, יום אחד הם בעצמם לא יפגעו בך, כיוון שאתה לא שונה ממני לגביהם. אתה כרגע משמש אצלם כאפשרות, אתה יותר טוב מטיל סקאד, הם משתמשים איתך, מצלמים אותך, ונותנים את האישור לפגוע ביהודים שיושבים בארץ הקודש, בין בטעות ובין במזיד. אסור לעשות את הדבר הזה כי זה פיקוח נפש. אתה מסכן אותי, אני יושב שם, ואתה בזה מסכן אותי. אני לא מסכן אותך. אתה נמצא פה, ואתה מוגן, לפי דעתך, זה לא נכון. כל אמריקה רועדת מפחד מאותם מוסלמים, והם לא יהודים, והם לא לקחו להם את המדינה שם בפלסטין, ובכל אופן המוסלמים רוצים להרוג את כל האמריקאים. אז אתה הולך
והולך להיות צד עם הפלסטינים בגלל זה, כאילו זה הסיבה? הסיבה היא בגלל שיש גזרה מן השמיים על היהודים שלא שומרים תורה, לא רק בארץ ישראל, גם בכל העולם כולו, והפלסטינים זה רק החתימצה שהקדוש ברוך הוא משגר אותם כלפינו, כמו שהוא שלח את אשור, את בבל, את רומי, את כל האומות ללחם בישראל כשהם לא בסדר. אם בחוקותיי תלכו ואם לא. והפלסטינים והציונים זה סוגיה שהיא באמת בעייתית, אבל לא הציונים גורמים שהמוסלמים באים עלינו. המוסלמים נלחמים בך גם בתור אמריקאי. הם פגעו בתאומים והיו שם יהודים ממונסי שמתו שם. וזה לא בגלל הציונים, זה בגלל שאתם אמריקאים. והרדיפה של המוסלמים אחרי היהודים זה בגלל שהם יהודים, לא בגלל רק שהם ציונים. זה תירוץ, זה תירוץ. לפני כמה זמן הם עשו פיגוע במרוקו, נכון? מסעית התפוצצה ליד בית כנסת במרוקו, בתוניס, סליחה, ושם זה לא ציונים. למה הם פוצצו שם בית כנסת של יהודים? זה לא ציונים. אלא מה? הם משתמשים בכם, וחבל שאתם טועים ומשמשים את זה, ואתם מתחייבים לשמיים. ויש בזה גם חילול השם גדול ביותר. הרבה יהודים מתרחקים מתורה ומצוות בגלל זה. כדאי לחזור בתשובה בעניין הזה. אתם באמת צודקים בקשר לנוגע שהציונות מתגרה יותר מדי ויותר מדי כוחי ועוצם ידי. זה אני אומר בקלטות מבוקר ועד ערב, כולם יודעים את זה. אבל מכאן עד לסכן נפש של יהודי אחד, המרחק רחוק. אנחנו אם באה צרה על עם ישראל ויש שנאה על עם ישראל, אז צריכים להסתכל בתורה מה הסיבה הזו. נכון. כן, והיום ההתגרות באומות וללחום עם הגויים, עם הפלסטינים. אני מסכים, רגע, אתה לא שומע, רגע, אני מסכים. אני כן, אבל אז יש עצה תשובה. מה התשובה? ללכת לגויים. זה לא להם... תשובה. רגע, זה התשובה של עם ישראל. היהודים הלכו באירופה לגרמנים, ואמרו אנחנו עבדים שלכם, שפחות, אנחנו כמוכם, נהיה כמוכם, זה עזר? זה לא נכון. רצחו אותם או לא? רצחו אותנו. 6 מיליון. גם בגלל... אמרו לו, אתה לא יהודי, אתה חושב, אבל 3 דורות קודם אתה כן יהודי, הרגו אותו? זה היה פלסטינים? רגע, הרב איסמן אמר, שאם ילכו להיטלר אפילו, לפול לרגליו, הציצו לו הרבה יהודים, וזה היה הצלה. כל פעם יהודי בגלות, צריך... עבדכו יעקב, אדון עשו. אני שואל אותך שאלה, כמה אתם שהצטלמתם, אתה יודע כמה אתם? 10 מניין? זה לא אכפת כמה. כמה? העניין. אתה לא שומע? זה לא אכפת. אם היית צודק, והשיטה שלך הייתה צודקת, מן הסתם היו רבים כמוך, וגם ההשפעה הייתה באה בהתאם. קודם כל, אתה לא משנה את המצב, בדיוק הפוך, אתה מחריף אותו, שהעם היהודי נפגע מזה. העם היהודי חף מפשע. כמו במרוקו, כמו במקום אחר, אפילו אם אתה חושב שהיהודים בארץ ישראל מגיע להם עונש. אתה צריך להבין, אתה גורם במשתף פעולה עם האויב. תכניס את זה לראש. אתה משתף פעולה עם האויב. תראה, הספרה ההפוכה. בגלל הכעס של הגויים יש היום, זה מלא, ועל כל העם היהודי. בגלל שהציונות עשה היום שעם ישראל הוא עם נאצי, רוצח, כופר. רואים את זה בטלוויזיה, בכל מקום, שכל פעם שידעו עם היהודי, ידעו שעם היהודי הוא רחמן ולא הורג. היום עם היהודי הוא עם רוצח, נאצי, כופר בכל העולם, והדתיים והמתאים. רגע, עושים את זה, והדתיים עוד יותר גרוע, אפילו החילונים רוצים לעשות שלום, אז הם אומרים מהתורה
שצריכים להתערג, לישחי כל נשומו, צריכים להורוג את כל העם הערבי. אז ככה, הקה של הגויים ולשאר הערבים זה מלא ועל כל העם היהודי. ואם אנחנו באים, אומרים להם שאין לנו מלחמה איתם, אנחנו, אין לנו מלחמה איתם, אנחנו רוצים ממשלה של לא יהודית, ערבית, וככה אנחנו רוצים לחיות, אין להם שום שנאה, ואפילו שיש שנאה, כתוב שיעקב הלך לאיסו, ואיסו רצה להרוג אותו, אפילו שזה רוצה להרוג אותו, די, חבר'ה, הוא אמר את שלא, שמענו, אנחנו מוחים כולנו במחייה נמרצת נגד השיטה הזאת שהיא פסולה על פי כל גדולי התורה.